אם אני אגיד לכם שאפשר לבנות מסת שריר בלי להיות בפלוס קלורי, ושזה מוכח לחלוטין ב-100% מבחינה מדעית. יעבור לכם בראש שאני אידיוט, נכון? אז תקשיבו להסבר. הגוף לא יודע מה זה להיות במאזן קלורי חיובי יומי, או במאזן קלורי שלילי גירעון יומי. הגוף יודע מה קורה עכשיו. האם עכשיו יש מזון בקיבה שהופך לאנרגיה, ולכן הגוף לא צריך לפרק רקמות בגוף כדי ליצור אנרגיה ולהמשיך לחיות? אז עכשיו אנחנו בפלוס קלורי. ואם עכשיו אין מזון בקיבה שהופך לאנרגיה, וכדי להמשיך לחיות הגוף צריך לפרק רקמות, אז עכשיו אנחנו בגירעון קלורי. ולכן כשמתאמן אוכל את הארוחה שלו והוא בתהליך של מסה, הגוף שלו לא אומר כזה דבר. רגע, אני אחכה לסוף היום, אני אראה אם המתאמן הזה הגיע לפלוס קלורי או שהוא לא הגיע לפלוס קלורי, ואז אני אחליט אם לקחת את הארוחת צהריים ולבנות את הרקמות שריר או לא לבנות את הרקמות שריר. הגוף לא עושה את החשבון הזה. אם אכלתם את המזון שלכם והשרירים שלכם נגורים מהאימון, ועכשיו מתרחש התהליך של בניית מסת שריר, הגוף לוקח את המזון ובונה איתו מסת שריר. מה יקרה אחרי זה? כשלא יהיה לכם מזון בקיבה והגוף יצטרך אנרגיה, הוא יפרק רקמות שומן. רקמות שומן נועדו להיות המקור אנרגיה של הגוף, לא רקמות שריר. הם לא נועדו כדי שהגוף יפרק אותם כשהוא צריך אנרגיה. ולכן מתאמנים אצלנו לא רק שהם עולים מסת שריר בקצב מהיר יותר, אלא הם עולים מסת שריר נקייה לחלוטין בלי לעלות טיפה של שומן.